שלך. זה בסדר! מה, היא הולכת? זה לא יעלה לדעת. היא עשתה הכל כדי שנקנה לה את כיסא הגלגלים הזה. היא והאוגוסטי שלה. כשתתחילה. אני יוצאת. לואיז! המעיל שלי! זאת הפעם השלישית, אני מבקשת ממך! זה היום בנורא. אז אמא, ספרי לי על אבא. אבא? על מה שהוא עשה מאז שנסעתי מפה. אבא שלך, הוא היה התגלמות טוב הלב. אבל את הרי הכרת אותו לא פחות ממני. כי הרי תמיד סיפרת לו הכל לפניי. ממי ודודו אוגוסטין הסתדרו איתו? אני מקווה. עם כמה שהן אוכלות, לפחות שהבטן שלהם תגיד תודה. לפעמים התווכחו איתו. אבל זה לא היה רציני. התווכחו על מה? על שטויות. אוגוסטין שעושה דרמה מכל שטות, הוא ממי שיש עיניי נערות הערך שלה מתחת לקר. יש נערות ערך מתחת לקר? כן, והיא שומרת עליהם כמו כלב על העצם שלו. אני אמרתי לה אלף פעם לתת אותם למרסל כדי שישקיע אותם, אבל היא דוגרת עליהם. ולחשוב כמה השתדלתי שמרסל יסכים להכניס אותם הנה. אבא שלך לא יכול לראות אותם. אביך תמיד אהב את הנימורים. לואיז! כמה זמן בדיוק את עובדת כאן בבית? למה את שואלת אותי? לואיז כאן מאוקטובר. יש לי המלצות טובות. עבדתי שנתיים אצל נוטריון שיצא לי גמלאות. את יכולה לבדוק. הייתה לי הרגשה מוקדמת אתמול, לא? האדון ביקש ממני להכין לו תה צמחים. הוא לא נראה טוב. ירדתי, הכנתי לו את התה צמחים, ועליתי שוב עם התה צמחים. באיזו שעה? קרוב לחצות. נשארת הרבה זמן בחדר של אבי? לא, יצאתי משם תכף ומיד. מה מי? לא באמת. הילדה מפונקת שלך. אני משונרת. כשהכנת את התה, מדם שנהל עוד הייתה בבית? זה היה קצת אחרי שהיא עזבה, היא גרה בביתן הצייד בקצה הגן. לשמור על חירותה, ככה היא אומרת.